אותנו. אבא, אני נותן את זה נשארה. אני ניקח אותה. קיבלנו טלפון באמצע הלילה מהבחורים של הכיפה הסרוגה. מסתבר שהכוחות הגיעו לשם קודם. עד שיצאנו מהבית, שיצאתי מהבית, אני התלבשתי מהר, יצאתי החוצה, כבר היה כל האזור מוקף בלובשי מדים שחורים, חיילי גירוש. אי אפשר היה להתקרב, שופל כבר היה פה למטה, באמצע להרוס. אנחנו תכננו יום ראשון להעביר דברים, ויום שני כבר להיכנס עם חנוכת בית. לא קל, ניפוץ אשליות מהיר. הממסד בארץ ישראל הולך ומתנתק לאט לאט מהייעוד של עם יהודי. כמו שלא באנו פה מכוח אף אחד לא קדוש ברוך הוא, אז גם שכימה עליו מכוח קדוש ברוך הוא. ברוך השם, נשים את המקום הקשה בצד, הוא לא רלוונטי בכלל. נשים את הרצון לגאולה מול העיניים, כמו שהיה לפני הבנייה, כמו שהיה עכשיו לפני הבנייה החדשה. החורבן של בית לסר הלילה הוא הצד השני של המטבע, של החולשה האיומה שתקפה את ההנהגה הישראלית. אבל מי שנמצא פה לא חלש, מי שנמצא פה הוא החזק באמת, הוא הנטוע באמת בארץ ישראל, בעם ישראל, באמונת ישראל. נמצא פה מעשה נבזה של הריסת בית מושלם, שמשפחה שהשקיעה את כל נשמתה ואת כל עונם ומרצם להקים את הבית הזה. אנשים כאן עם הכי הציבור האמוני צריכים להתחזק, להמשיך לנו את ארץ ישראל בלי סוסים ובלי להתבלבל.